בשם כל השותפים למאבק שמאבק הצדק של מריה עשה להם זקיפות קומה. שבועיים אחרי שנעצר בתום התבצרות של שעות, נריה זרוג חוזר היום לביתו בגבעת קומי אורי. ביצהר ברחו ברוך מתיר אסורים. זה היה אירוע מעורב, מעורב רגשות. היה זמנים שהיה קצת קשה יותר, זמנים שהיה יותר קל. בכללי, ברוך השם, אנחנו התחזקנו מהמהלך, ממשיכים להתחזק. במשך שבועות הפר זרוג בגלוי צו הרחקה מנהלי מהשומרון. את סיפורו פרסמנו כאן בחדשות הערב. אתם בדף לא גרשו אותנו מהבית, מארץ ישראל. לא אותנו ולא אחרים. ולכן החלטנו שאנחנו בעצם לא עוזבים פה את המקום. ואנחנו נשאר פה אפילו אם זה יעלה במחיר של מעצר. כשהבין שהוא עומד להיעצר, זרוג ריתך עצמו למתקן מתכת כבד שקיבע אותו לבית ביצהר. מאות שוטרים השתתפו במבצע מעצרו, שישה מהם נפצעו מיידוי אבנים. בעצם ההבנה הפשוטה שאנחנו מפה, אנחנו לא זזים. ואנחנו רוצים להישאר פה, ואנחנו נשאר פה, ושום דבר לא יזיז אותנו מפה. ובעצם קיבלנו את עצמנו פה לאדמה, לארץ ישראל, נשארנו פה ואנחנו נשאר פה עוד. אבל כאן העלילה מקבלת תפנית מפתיעה. אחרי הגשת כתב האישום נגדו, בית המשפט שחרר את זרוג בתנאי שיעמוד בהרחקה המנהלית ולא יימצא בשומרון. זרוג סירב ונשאר במעצר. בחור ללא עבר פלילי, בלי שהותחו כנגדו ראיות, לא אמור להיות מגורש מביתו ומילדיו. צריך להבין שהטענה העיקרית היא כנגד צו דרקוני שאין לו שום ביקורת משפטית. מדובר באזרח ישראלי, אין מקום לצווים כאלה במדינה דמוקרטית. אתמול פקע הצו המנהלי שמרחיק אותו מהשומרון, וזרוג הסכים להשתחרר ממעצר. לבסוף הצו שהיה אמור להוריד אותו אל מתחת לרדאר, הפך אותו לסמל ביצהר. יהודים לא מקבלים צווים בארץ ישראל, לא קוראים אותם מהבית שלהם, זה לא הגיוני הדבר הזה, ובעזרת השם זהו, זה נגמר.